עכשיו 11:05 דקות. אתם מוזמנים לתוכנית בין שישי לשבת, שיחה בשניים בין יצחק לבני לבין עורך הדין דובי וייסגלס. אפשר להאזין לתוכנית גם באינטרנט www.iba.org.il. וייסגלס, ערב טוב. ערב טוב. תשמע, אתה ושרון אנשים ממש שונים. גם אתה מספר על זה. מה, אתה הרי לא היית איש צבא דגול, והוא קרא לך מה? נער קרח, נער עיר. זה תרגום אמריקאית. טאון בוי, או איך? סיטי בוי. סיטי בוי. וגם מאוד בחינות, תשמע, אתה היית מבית לך בורגני כזה, אני יודע. נו, ובכל זאת נוצרו ביניכם קשרים שלא היו רק פונקציונליים, אתם היו לכם קשרים חמים, אפשר להגיד אפילו אינטימיים. איך זה קרה? אולי, אתה יודע, יש את ה... אני לא יודע אם לקרוא לזה קלישאה, אבל את הביטוי שאולי ניגודים משלימים, אבל צריך לזכור שאני באמת באתי מבית בורגני רמתגני של מה שקראו אז של מעמד בינוני, של אף סוחר עם עקרת בית. שרון בא מן ההתיישבות העובדת. למרות שההורים שלו היו, כמו שאתה יודע, אופוזיציונרים גדולים למושב שלהם. כן, אבל היו עובדי אדמה. הם כן. היו עובדי אדמה וחיו במסגרת כפרית יישובית, מה שחלק מהסנטימנט כל כך עמוק שהיה לו לעבודת האדמה ולחקלאות ולנופים הפתוחים ולטבע. הוא כאילו קשורה את זה בחווה של בוש. כן, בכל אחת מן החוות שהוא ראה שלו אין האדם אלא תבנית נוף מולדתו והולדתו. סוגריים צ'רניחובסקי. אבל אולי הניגודים, קודם כל בינינו פער של דור בגיל, שאני, כמו שאמרתי, אני באתי מרקע אזרחי בורגני, מרקע יישובי, עברי הצבאי אולי אחד הדברים הפחות מרשימים בעברי, בעוד שעברו הצבאי הוא סיפור תהילה המעורר עד היום גלים של הרוצה בעולם כולו מבחינת האינטנסיביות, מבחינת מי שהחל את דרכו כממקף בהגנה וסיים כאלוף. כן. נו, אז איך זה קרה בכל זאת? אז זה קרה, כמו שאמרתי, ההיכרות הייתה אקראית לחלוטין, על רקע של שירות מילואים ביחידה המשפטית של משרד הביטחון. מה ביקשו ממך עזרה? ביקשו ממני עזרה על מנת להשתלב בצוות שהכין אותו לעדותו בוועדת כהן. ואולי באינטימיות, באינטנסיביות של עבודת ההכנה, ברגעים הלא פשוטים, במתח, בלילות הארוכים, בימים, נוצר מין קשר שהוא הגדיר אותו כקשר של שדה קרב. נו, אבל אתה הרי, שמע, ועדת כאן הוא לא יצא הכי טוב בעולם, אז מה, הוא היה צריך להתלהב דווקא ממך, אם אתה היית מאלה שהכינו אותו? אתה יודע, אתה... מזכיר את ועדת כאן שהיא... אתה עונה... בעצם להתחבטות כל כך קשה שלי אז. ביום שהדוח נמסר לנו והגעתי למלון הילטון, נכן שהוא היה מצוי, בני משפחתו, וראינו את התוצאה הקשה, הוא כמובן קיבל... סבר ושתילה שהזכרו, הקהל, לא יודע, הקהל עוד זוכר. מדובר כמובן בדוח של ועדת החקירה הממלכתית שחקרה את אירועי סבר ושתילה, וקבעה לגביו ממצא שבשעה שהוא התיר את הכנסת הכוחות הנוצריים למחנות הפליטים, הוא השיח דעתו מן החשש שאלה ינקמו את נקמת רצח בשיר ג'מאל, נשיאה הנבחר של לבנון, ויחוללו את אותם. לימים, אני גם מתאר את זה בספרי, מסתבר שאין לטבח שקרה ולאותו חשש נקמה ולא כלום. אבל אם נחזור לשאלתך, הוא הודע לנו בחום הזה, לכל הצוות, הוא הודע על המאמץ, הוא הודע על הטרחה. תמיד בתוך תוכחה אתה שואל, האם עשית הכל? האם אולי דבק בך דבר מה מן הכישלון או מתחשת הכישלון? אבל אני מספר ששבועיים לאחר מכן, חזרתי למשרדי, שבועיים לאחר מכן, נפלה עלינו פרשיית משפט הטיים, וכשהוא טלפן אליי
והורה לי בעצם להכין תביעת דיבה נגד הטיים בישראל. אני חושב... על אותו, על נושא דומה, על נושא קשור. הנושא כן. שהוא נספח או נגזר מתוך הפרשה עצמה. הטיים טען, הטיים יצא אז בכתבה ענקית על דוח הוועדה, וטען שבנספח הסודי לדוח, לדוח איזה נספח סודי שכלל בעיקר עניינים טכניים כמו שמות של מפקדים, שמות של מקומות. דרך אגב, שמו של שרון לא נזכר כלל בנספח. טיים ידע לטעון שלכאורה או כביכול באותו נספח נאמר שבזמן ששרון ביקר ביקור תנחומים אצל משפחת ג'מייל בביקפיה לאחר הרצח, הוא דן עם מנהיגי הפלנגות אודות הצורך בנקמה, מה שלא היה ולא נברא. אבל כשביקש מי להגיש את התביעה, חשתי את אותה הקלה עצומה של פרקליט. הנה ההוכחה שהוא... הנה ההוכחה. בעדך בכל זאת. הוא לא, לא חושב הנה... שנכשלת. נכון, נכון. מי שקשה להניח שאיש כל כך נבון ומנוסה, ייקשל פעמיים. כן, נשמע, אתה מזכיר את הספר. בספר, הכריכה של הספר, שנקרא אריק שרון, ראש ממשלה מבט אישי, דוב וייסגלס, הוצאת ידיעות אחרונות, ידיעות ספרים כלומר, יש שם צילום. אריק שרון מחייך את החיוך ההוא המפורסם שלו, לא, הוא לא אומר פה כן, כמו שהוא בדרך כלל אמר, אבל אולי מיד אחרי כן יגיד, ואתה לוחש לו באוזן, מסתיר את הפה עם היד. אתה יודע, בימינו יש איזו שיטה שעושים דקונסטרוקציה של צילומים, יש לפעמים כותרות ענק מתחת לצילומים, מסבירים צילום, תסביר את הצילום הזה. תראה, המעט שאני זוכר, זה הצילום הזה צולם, אם אני זוכר היטב, באחד הכנסים של הליגה למניעת השמצה. Anti-Defamation League. שזה אחד הארגונים היהודיים החשובים בארצות הברית, שאימו נהגנו להיפגש מדתים מזומנות. למיטב זיכרוני, זה היה אחד הכנסים שלהם בישראל. הצילום צולם במלון המלך דוד בירושלים. דרך אגב, אנשי מערכת ידיעות שעשו לדידי, לטעמי, עבודת מופת בעיבוד הספר, תרחו באמצעים הטכנולוגיים הקיימים לסלק מן התמונה בקבוק של מים, שהיה מונח לפני שרון. ומה קורה פה בינך לבינו? לא, לחשתי לו, זה יכול להיות, לפי המבט המבודח. אתה בדיחה? והחיוך, כנראה זה הייתה יכולה להיות איזושהי הלצה, או איזושהי הערה בזכות או לחובת אחד הנוכחים, או אולי להזכיר... כן, יש איזה אלמנט זדון כלשהו בחיוך שלו. כן. כלומר, הוא שמח פה לעדו של מישהו. יש איזה כזה חיוך מלא קורת רוח, שעל סך כל אין שמחה גדולה משמחה לעד, יכול להיות שיש פה בהחלט... לא, שמע, במקורותינו אין שמחה גדולה כשמחת התרת הספקות. הפרפרזה שאני מכיר היא שאין שמחה גדולה משמחה לעד, אבל באותה תקופה, אני גם מתאר את זה בספר, אריק אז היה איש מפויס פיוס ענקי עם עצמו, עם סביבתו, הוא כבר לא שמח לעד, הוא כבר לא טרח אפילו. תגיד לי, מה באמת קרה עורך דין דובי וייסגלס עם אריק שרון בשנים האלה? אני זוכר אותו, כיוון שהייתי בגלי צהל ובמחנה, אני זוכר את אריק שרון כאלוף, ועוד לפני שנעשה אלוף, הוא היה איש מפחיד ביותר. כמה פעמים צעק עליי, אני פחדתי פחד מוות. לא שנכנעתי לו, אבל פחדתי פחד מוות. זאת אומרת, כמה בירורים קשים מאוד איתו. אתה מתאר אותו, וגם אנשים אחרים זוכרים אותו, כאיש, כראש ממשלה, כאיש נינוח. ספר אתה איך הוא היה כראש ממשלה. תראה, אני מנסה להסביר את זה בספרי, שמהיום שנתמנה לראש הממשלה, נפלה עליו שלווה ענקית. הוא נהג לומר, אני שמעתי את זה ממנו ביום שנבחר, שאין מעלה גדולה מזו מלהיות או מלכהן כראש הממשלה של היהודים. ואדם שהגיע לתכלית ההגעה שבן אנוש יכול לרצות, שאני אומר בן אנוש הכוונה כמו לאיש ציבור יכול לרצות, וזה להיות ראש הממשלה של היהודים, הוא יודע שמעל לכך או מעבר לכך אין ולא כלום, צנחה עליו השלווה של הרץ שסיים את המסלול, כבר אי אפשר לבקש מעבר לכך, אי אפשר לחתור מעבר לכך. לכן חלק גדול הייתי אומר, מכלי הקידום הפוליטיים, הכסנאות והקטטות והוויכוחים, מיותרים. מיותרים. ובמובן מסוים הוא התפייס מן פיוס ענקי עם עצמו ועם הסביבה, ואני חושב שאז צצו והופיעו
כל אותם אלמנטים מאוד מאוד רכים שהיו בו, שאולי במשך שנים רבות של, כמו שאני אומר, של חיים פוליטיים, של קטטה פוליטית, נחבאו או נטמעו, וזה אדימות, אדיבות, אהבת אנשים, נימוס וטוב לב. זה היה שווה להיות אישה על ידו. הגלנטיות שלו כלפי נשים הייתה יוצאת מן הכלל, מוכרח להגיד. מיד קם, מושיב בכיסא, מביא פירות. הגלנטיות שלו הייתה כלפי נשים, כלפי גברים, כלפי צעירים, כלפי מבוגרים, מבחינה של נימוס, מידות טובות ונועם הליכות, הוא היה תופעה נדירה. זה מי שמכיר... בניגוד למה שאנחנו זוכרים, מהשנים שקדמו לזה. לא, בניגוד לתדמית המקובלת. בעוד שבעברו, ואני לא נסך כל מכיר אותו הרבה שנים, ביקרת אותו הרבה שנים, לפני שהיה לראש ממשלה, גם אני ספקתי לא מעט מחמת זעמו, גם אני לא מעט נתקלתי בתגובה הקולנית החריפה, בהרמת הקול, בהתרתחות, בטמפרמנט, אבל אם עמדת על דעתך וחזרת והשמעת אותה, הוא פעם אמר לי, אני מתאר את זה בספר, אני לא תמיד מגיב, אני לא תמיד מגיב לעניין, אבל אני תמיד מקשיב. אני זוכר... כראש לשכה, הרי אתה יודע, ראש לשכה אמור לכאורה לנחש, לזהות, להבין מה רוצה הבוס ולהיות כלי ביצוע. אתה לא תפסת את עצמך רק ככזה, אם לשפוט לפי מה שאתה מספר בספר וגם לפי מה שאנחנו יודעים. כלומר, אתה רצית גם בהחלט להשפיע. נו, וידעת גם מה הגבול שמותר להשפיע ושבסך הכל הוא הקובע ולא אתה? זה הרי תמיד טעות גדולה שראשי לשכה נעלבים, יועצים נעלבים לא קיבלו דעתם. חד משמעית, אבל אני חושב שהיטבת להגדיר את זאת אתה עצמך. אני ידעתי בדיוק מה הוא רוצה, לאן הוא חותר, מה המנדט שיש לי. נכון שדבר אחד זכיתי, ובמה בזה זכיתי, זה שגבולות המגרש שהוא עמד לרשותי על מנת לקדם את אותם עניינים שהוא רצה בהם, היו נרחבים. מידת הפיקוח הייתה מינימלית במובן החיובי, אבל תמיד ידעתי את גבולות המגרש, במובן זה שתמיד ידעתי מה הוא רוצה, לאן הוא חותר. וידעת לא ללחוץ בדברים שהתברר שזאת לא דעתו? כלומר, הבנת שלא אתה הקובע אלא הוא הקובע? לחלוטין. כי אני רואה כל הזמן ראשי לשכה ויועצים וחברים, איך הם מסתבכים עם האגו שלהם, מותר, הם רוצים לקבוע. מותר לי להעיר, ראשי לשכה ויועצים שמסתבכים עם האגו ומתבלבלים ושוכחים מי פה האדון ומי פה המשרת, בדרך כלל מסיימים את תפקידם בצורה זו או אחרת טרם עת. אני הגעתי לשם מצויד ב-20 שנות עבודה אינטנסיבית איתו. אני לא נבחרתי למשרתי כראש לשכה על סמך איזושהי היכרות אקראי או פלוני שהמליץ בפני אלמוני. הוא הביא אותי לאחר שעברתי איתו את המצבים אולי המורכבים ביותר שבהם הוא היה נתון מהלך כל כך הרבה שנים. ועדות החקירה, את המשפטים, את ההסתבכויות הפנים. אבל אז הסמכות הייתה שלך, אתה היית עורך הדין, כן, אתה לא בשאלה של מקור הסמכות, בשאלה של היכולת להבין, ביכולת לקרוא את רצונו, הן רצונו הגלוי והן רצונו הסמוי, להכיר היכרות עמוקה את מפת הנפש, מה הוא באמת רוצה, ובעיקר היכולת לסייע לו להגדיר לעצמו את הדברים שהוא רוצה. אריק היה איש מאוד מאוד ברור, גדולתו הייתה שכשהוא פרס בפניך את המפה, אם נקרא לזה כך, נקודת המוצא הייתה מסומנת היטב, היעד היה מוגדר היטב, הוא פחות ופחות התווה את המסלול. בעניין הזה זכיתי ששמח עליי, והייתי אומר אפילו שמח עליי לחלוטין, שאצא מנקודת מוצא שהוא קבע, אגיע לנקודת סיום שגם אותה הוא קבע, איך לבצע את זה. אתה יודע שלעיתים הייתי בא אליו עם איזשהו מסמך, אני לא מדבר על הדברים ההיסטוריים כמובן שבהם הוא היה מעורב בפסיקים והנקודות, אלא יותר בשלבי הביצוע. הוא חייך ואמר, הלו, אלמלא שמחתי עליך בדברים האלה, אז לא היינו זוכים לשבת בכלל בסוגיה הזאת, במין אווירה פטור אותי מן הפרטים האלה. אבל תמיד, אני חוזר, תמיד. הוא היה איש של פרטים, נכון? הוא היה איש. ויחד עם זה הוא היה מוכן לוותר.
הוא היה... על הפעילות בפרטים האלה. אז איפה כן ואיפה לא? לא, הוא היה איש של פרטים בדברים הגדולים, אבל הוא לא עסק בשאלה כיצד אנחנו מגיעים לשם, אבל כשהגענו ליעד הסופי, או ליעד המדיני, או ליעד הביטחוני, הוא הכיר כל תג ותג של היעד הסופי. אתה שואל אותי אם במסמך מדיני כזה או אחר, השאלה אם מילות הפתיחה היו כאלה, או המשפטים התפילים האלה, לא עניינה אותו לחלוטין. מבחינה זאת, תרבות הניהול והפיקוד שהוא הביא עמו, היא מופת לאופן, לנוסחה ולמתכונת שמנהל או מנהל בהיקף כזה צריך לנהל את הנייר. הוא תמיד אמר לי שהוא מאוד לא מתפעל ממה שאנחנו רואים בסרטים, כן, של הגנרל שעומד מול המסדר, מתכופף, דוחף את אצבעו נניח בתוך המכונית ומוציא אותה כשהיא כולה נניח מרוחה באבק. פילים בקנה. פילים בקנה, הוא לא עסק בכך. אבל הוא ידע היטב, אני חוזר ואומר, את נקודת המוצא ואת נקודת הסיום. תגיד, איך אבי ההתיישבות שינה את דעתו ועבר להתנתקות? איך זה קרה? אבי, הוא היה לאבי ההתיישבות. ביהודה ושומרון. בהחלט, בהחלט. להזכירך, בסוף שנות ה-70, מי שנתמנה לשר חקלאות בממשלת הליכוד הראשונה של מנחם בגין, בימים שכולנו, אתה, אני, סברנו שמלחמת ששת הימים או גבולות ששת הימים אינם אלא תיקון היסטורי למפה, לגבולות 48, בזמן שהלאומיות הפלסטינית או הממלכתיות הפלסטינית לא הייתה קיימת כלל, בזמן ששאלת ארץ ישראל, הגדה המערבית, הייתה שאלה בינינו לבין ממלכת ירדן, והפלסטינים לעניין הזה... אתה קצת מגזים, היו כמה אנשים שחשבו אחרת, ולא רק אורי אבנרי. אבל כמה, אבל כמה. לא כמו מה שקרה אחר. אני מדבר על המיינסטרים, אני מדבר על תנועת העבודה במיטבה, אני מדבר על התנועות ההתיישבות. אריק... שמעון פרס, אריק, אתה רוצה, כן. אריק איש מעשה כגדול אנשיהם, זה היה חסיד גדול של העיקרון שארץ נכבשת במחרשה. הוא ידע היטב שלא מחנות צבא, לא מוצבים, לא טנקים, אלא רק התיישבות, חיים, יצירה, חקלאות. נו, ומה קרה? מה שקרה הוא שסביבנו העולם השתנה. צמחה לה לאומיות פלסטינית, ואני לא נכנס כרגע לשאלה טוב או רע. אני מדבר אך ורק כעובדה. הוא נהג לומר, ולפני שהיה לראש הממשלה, שלמרבה הצער או השמחה, זה כבר עניין של השקפה, יותר מדינות בעולם מכירות ברשות הפלסטינית מאשר במדינת ישראל. הוא אמר באחד מנאומי הבחירות עוד לפני שהתמנה לראש ממשלה, שקחו את זה כעובדה, המדינה הפלסטינית כבר קמה. ברגע שהוא הבין, כחלק מתפיסת המציאות, כחלק מהריאליזם המדיני שלו... שמע, זה הרי קשה להפליא. במקרה שלו במיוחד, גם כיוון שהוא היה אבי ההתיישבות, גם בגלל כל הרקע שלו, וגם כיוון שפוליטית, תשמע, הוא חי בתוך מפלגה שלא היה ברוב לדברים האלה. אבל כיוון שבזה כך פתחתי את שיחתנו המרתקת, כשאתה הגעת לתכלית ההגעה של איש ציבור, ואתה כבר ראש ממשלה של היהודים, מאחר ולאחר מכן, או מעבר לכך כבר לא יקרה כלום, טובת העניין, טובת המדינה, טובת האזרחים, כפי שהוא תפס אותה, הופכת להיות עקרון על. ואם מפלגתך... אתה ראית את הרגע שבו זה קרה? אני ראיתי את הרגע שזה קרה כתהליך, לא בנקודת זמן. אני ראיתי את הרגע שהוא, את הרגעים שהוא גילה, למשל, או לדוגמה, שהממשל האמריקאי, או ממשל בוש, אולי הידידותי בממשלים שהיו אי פעם במדינת ישראל, יכול היה לצאת מגדרו מול איזשהו פרסום על 50 יחידות דיור שנבנות באחד היישובים. אני ראיתי את השיחות המאוד קשות שהיו לנו עם בכירי הממשל האמריקאי, שבכל שאר העניינים זה ביטחון, מלחמה בטרור, הכרה במדינת ישראל, במדינתו של העם היהודי, אולי היו הנוחים שבשותפים את פניהם המתקדרות שהנושא היה מגיע לנושא היישובים. אני זוכר את רייס, ידידה כמובקת של מדינת ישראל שאומרת לנו, אנחנו לעולם לא נסכים שהמדינה הפלסטינית שתקום תראה כנתח
של גבינה שוויצרית. הוא התכוון באמת להגיע בסופו של דבר, אחרי תהליך ממושך, בסדר, במפת הדרכים, שהוא הדבר העיקרי שהתרחש בזמנכם, תכף נדבר גם על זה, הוא התכוון להגיע לשתי מדינות, לשני ימים. תראה, מי ידע כוונות בלב איש, ואת הכוונה, אנחנו לומדים מן המעשה, הוא נאום הנשיא בוש, מ-24 ליוני 2002, הוא ראה בזה הישג גדול. הוא דחף בכל... עם המכתב המפורסם. לא, המכתב המפורסם הוא שנתיים לאחר. נאום הנשיא בוש ב-24 ליוני 2002 הניח את היסוד למפת הדרכים. הוא בעצם קבע, מדינה פלסטינית תקום רק לאחר שהפלסטינים יחדלו מן הטרור, יפרקו... הוא לא קיבל שכל ההתניות האלה במפת הדרכים, שהן התניות לא קלות, ימנעו בעצם הקמה של מדינה פלסטינאית. שזה מה שהיה לו באופן אמיתי בראש, אבל אני אינני יודע, והייתי מאוד זהיר בספרי לומר, ולא התיימרתי לשנייה אחת לומר שאני יודע מה היה האנד גיים, מה הוא באמת קיווה או סבר. יכול להיות שכן ויכול להיות שלא. יכול להיות שהוא באמת, בדיוק כמו שאמרת, ראה בתנאים של מפת הדרכים מכשול בלתי אוויר שהפלסטינים מעולם לא הגיעו לשם. ושזו הייתה המטרה מבחינתו שלהם. או יכול להיות שכאיש שרכש כמו שזכה למוניטין עולמי, כאחד מגדולי הלוחמים של המאה ה-20, באמת קיווה לפרוש מן הבמה הציבורית, כי עושה שלום גדול בתנאים שלו. ומפת הדרכים היא שלום בתנאים של שרון, היא מסע ומתן לאחר שטרור הסתיים, היא מסע ומתן לאחר שהושגו תנאי ביטחון ויציבות עם הרשות הפלסטינית. אולי אמר לעצמו, בתנאים האלה אפילו אני מוכן. אבל אני מציע, יש אני מתאר את זה בספרי, לאחר אישור מפת הדרכים, נדמה לי יום או יומיים לאחר מכן, אני מדבר על חודש מאי 2003, למיטב זיכרוני, התקיים דיון סוער ביותר בסיעת הליכוד בכנסת. חלק מחברי הכנסת, שמטעמים של ניקיון שיחה ושפה לא אנקב בשמם ולא אתאר אותם, עמדו ושאגו עליו, כולל חברת כנסת אחת, שהוא חסר אחריות, הוא מסכן את ביטחון ישראל, והוא התפרץ. זו הייתה אמירה מאוד ספונטנית, פה לא שום יועץ הכין. ולראשונה שמענו אותו משתמש במילה כיבוש. זה לשמוע... שאריק שרון יגיד כיבוש. יצחק, לשמוע שאריק שרון עונה, יש פה אנשים שמשלים את עצמם שהכיבוש הזה יימשך לנצח. הוא לא יימשך. ואני לא זוכר את הציטוט המדויק, הוא אומר, אם מישהו מעלה על דעתו, זאת תמצית הדברים, זאת רוחם. שהאימפריה הישראלית במרכאות הקטנטנה הזאת תעמוד מול העולם כולו, אתם טועים? והמסר שהוא אמר, וחזר עליו בהמשך בצורה מאוד ברורה, אם לא תפריעו לי, אני אציל את גושי ההתיישבות הגדולים, אני אציל 180 אלף מתוך 220 אלף מתיישבים, אז, מגזירת הגירוש, תפריעו לי, גם זה ילך לאיבוד. הוא במין ריאליה מאוד מאוד מעציבה מבחינתו, הבין. הוא פעם ניסח את זה בשיחה עם מועצת ישע, הוא אומר, היה לנו חלום, החלום תם. הוא אמר לך פעם אינטימית מה עובר עליו בעניינים האלה? שמע, אתה לא התמחית בפסיכולוגיה, אתה משפטן, אבל היית על ידו, ואתה, יש לך עניין אנושי, בוודאי באריק שרון. מה אתה חושב? לא, אני, גם פה יש תהליך. תראה, כשהתחיל נושא ההינתקות, ונכנסו אליו מעת לעת חבריו מתקופת מבצעי ההתיישבות הגדולים, אנשים שאיתם הוא רץ על הגבעות ואיתם הוא קבע את המזוד, השיחות היו קשות, קרועות לב במידה מסוימת, מצערות, מדחדכות אותו. זמביש, כל החבר'ה. זמביש הוא איש מדהים שנשאר חבר עד ימים אלה. אני מדבר על האחרים, לא על זמביש. אבל ככל שהחברים האלה נכחו שהוא רציני והשתנה הסגנון ודברי הכיבושין והצער החליפו חרפות וגידופים ועתירה לבגץ להוציא את לילי מקברה והדיבורים שרון בוגד וזהו, ודווקא דברי הבלע הללו בנו בו את ההתנגדות, את ההתעקשות, את הנחרצות, ונדמה לי במידה מסוימת
סייעו לו להתגבר על אותו צער בסיסי או צער ראשוני שהיה בו. ומה היה הרגע שבו הוא החליט דובי וייסגלס, שפירושו של דבר גם שהוא צריך לעזוב את הליכוד ולהקים מפלגה חדשה? תראה, גם על כך אני משיב בספרי. הרגע אני לא הייתי יודע לשאול כל השאלות אם לא הייתי קורא את ספריך, זה הרי ברור. אני עוקב אחרי ספריך על חלקים קטנים, כי שיקחו את הספר, מי שרוצה את הסיפורים ממש. תראה, באותה סיעת ליכוד, שעליו אני מספר, אותה התפרצות גסה ומכוערת של אחת מחברות הכנסת שחזרנו למשרד, שאלתי אותו, איך הוא עומד בזה? וזה היה על רקע מפגש מרגש כשבוע קודם לכן, ביום הזיכרון לחללי צה"ל, עמדנו בחלקת הקבר של החיילים שלו בלטרון, ועמדנו לצד אחת המצבות. שזה היה אחת הטראומות הטראומה הגדולה בחייו, איך הוא נשאר פצוע שם, ואיך הוא בסופו של דבר חבר הציל אותו. זה סיפור ששמעתי הרבה פעמים וגם קראתי שוב אצלך. עמדנו שם ליד אחת המצבות, והוא סיפר לי שאותו חלל שתמון תחתיה לא זוהה אלא, היה חלל חייל אלמוני ולא זוהה אלא בשנת 70, על פי פנייה של אחיו של אותו חלל, שהיה עולה חדש והגיע לשרון, וסיפר לו שאחיו הנעדר, כל מה שהוא הצליח להתחקות על עקבותיו, את העובדה שהוא הגיע לשרון. עוד אנחנו מדברים, ואני מבחין במהומה בקהל הרחב שעמד מן העבר האחר של חבל החציצה שהניחה המשטרה, ואני רואה איש כבן 40 נאבק עם השוטרים, כשהוא ראה שאני מתבונן בו, הוא צעק, זה דודי, זה דודי. ביקשנו להצטרף אלינו, הוא אמר לאריק, אבי היה זה שפנה אליך 32 שנה קודם, בשנת 70, וביקש את עזרתך. אריק אמר לו, כן, אני זוכר היטב את אביך, איש נכבד, מה שלמה? ואז הוא אומר, אבא נפטר, אבל כשהוא היה מאוד חולה, הוא קרא לי וביקש, לך תודה לאריק על כל מה שעשה עבור אחי. אמרתי, אבא... שהיה חייל אלמוני אז. אותו חייל אלמוני. אמרתי, אבא, אני לא יודע איך מודים לראש הממשלה, כותבים מכתב, מטלפנים, נוסעים אליו. אמר לי אבי, לא, לך לקבר של אחי, אריק מגיע לשם בכל יום זיכרון, ותמסור לו. ועמדנו נרגשים עד דמעות, 4-5 ימים אחרי זה, בתוך אותה סיעת ליכוד, אני שומע את צרחות הפרא, אתה מסכן את ביטחון המדינה הזאת, ובאוטו, בדרך למשרד, אמרת לו, אריאל, איך אתה עומד בזה? קראת לו אריאל? כן, לפעמים אריק, לפעמים אריאל. אמרת לו, איך אתה עומד בזה? איך אתה יכול, לפני שבוע עמדנו שם, עם יותר מאשר לחלוחית בעיניים, מול האיש הזה שמביא לך את תודת אחיו של חלל שלך, ופה לשמוע, תסלח לי את הנבלות האלה עם צרחות הפרא. ואז הוא ענה לי שמי שקופץ מרצונו למים המאופשים של החיים הפוליטיים, צריך לדעת לספוג, אבל הוסיף, אם אתה חושב שאת החבורה הזאת אני אשא על ראשי עוד הרבה זמן, אתה טועה. אני לא מתכוון עוד הרבה זמן לשאת אותם על ראשי. הוא אמר את זה בכזו מידה של כעס, ידעתי שאם לא פיזית, אבל נפשית, הוא כבר נפרד מהם. ואני מדבר איתך על מאי 2003. כל השאר זה כבר התפתחות. ובשנה האחרונה של ההינתקות, שסיעת הליכוד בכנסת הפכה להיות קקפוניה, לא כולם כמובן, של המורדים, של הכללות, של החרפות, הוא כבר לא היה שם. העיתוי להקמת קדימה היה כאשר הוא איבד את הרוב, כאשר אתה זוכר, ודאי הקואליציה כבר בידי שבוע הייתה נכשלת בהצבעות אי אמון, היו לנו תוכניות למהלכים מרחיקי לכת. כלומר, הוא לא היה הולך על זה אם הוא לא היה מוכרח. למה שיוצא מתוך דבריך. תראה, למה? לקדימה. בסופו של דבר, כשהוא נשאר פעם אחר פעם במיעוט, זה לא שהוא תכנן ליצור לעצמו רוב. לא, לא, לא. הוא נזרק מן הליכוד במובן הזה, אבל הואיל ואצלו מיצוי תועלות ההינתקות והמשך מהלכים
ביהודה ושומרון שיצרו איזשהו תקופת ביניים ארוכה מאוד, אבל שתביא להקטנת חיכוך ולזהו, היו היעד. ברגע שהוא הבין שהליכוד מיצה את תכלית קיומו, ולטעמו הליכוד הייתה מפלגה מיושנת, מנותקת מן המציאות, כפויה טובה, הוא לא אחת להשתמש בדוגמה, זה אלה, כן, שמשליחים אבנים בראש הקבעים שבאו לחלץ אותם מן הבניין הבוער, הוא הקים את קדימה. מה בסופו של דבר היה דובי וייסר תפקיד ראש הלשכה בנושא העיקרי שהתעסקת איתו אולי, זה היחסים עם ארצות הברית, עם הנשיא, עם קונדוליסה, עם בוש? מה, אני מבין שאריק לא הרגישו בשיאו בשיחות באנגלית ובשיחות כאלה עם נשיא. תראה, כדי, צריך להבין ש... היחסים בנשיא ארצות הברית בכלל, וראש ממשלת ישראל בכלל, כן, אני לא מדבר כרגע על ארק ואחרים, עלו המושגים המקובלים של אינטראקציה בין בני אדם, חברות, ידידות, זאת הגזמה. זה אנשים שרואים זה את זה שלוש, ארבע פעמים בשנה. זה אנשים ש... לא נוצר לא, את... לא. תראה, ודאי שלא בין שני אנשים שבאים מניגודים כל כך... שונים, לא משני עולמות, משני גלקסיות שונות, כמו ג'ורג' דאבליו בוש הטקסני ואריאל שרון. איזה מין טיפוס הוא בוש? אמת, שמה כך השמיצו אותו? אתה בספר אומר שהוא בחור רציני מאוד. בוש הוא איש מקסים באופן אישי, חייכן, עם חוש הומור יוצא מן הכלל, צנוע, מוכן לפרטי פרטים, הכיר את הנושאים מעל ומעבר. שמעת השמצות עליו וזה... דברים בטילים, כמו... תראה, באותה מידה שחלק גדול מערכות מאוד חיוביות על אנשים שאנחנו מכירים, הם דברים בטילים, גם השמצות עליו, דברים בטילים. אבל אני מספר בספר איך שהגעתי ופגשתי אותו בבוקר שבו נולד נכדי הבכור, ששמו עומר. ובוש מאוד התעניין למשמעות השם, הסברתי לו שזה הביטוי לאותו אגד של חיטים שהקוצר אוחז לפני קצירתם, הוא ביקש לדעת איך כותבים את זה, והסברתי איך כותבים את זה, הוא אמר לי, it's a nice biblical name, זה שם תנכי נאה. אולי חודשיים לאחר מכן, כשנפגשנו במה שקרה בפסגת עקבה, הוא עמד שם בפויה עם סטיב הדלי, עם היועץ, עם סגן היועץ לביטחון לאומי, כשאני חלפתי, ואז הוא קורא לי, וכשניגש ושואל אותי, How is Omer? אני הייתי משוכנע שהוא מדבר על ידידינו הטוב, אהוד אולמרט, שסבב שם, שהאמריקאים דרך קבע משמיטים את האל משמו. אז אמרתי, Olmert is okay, he's around here. אז הוא אמר, not this Olmert, Omer, your grandson. אמרתי לו, הוא בטוב. ואז הוא אמר, סטיב להדלי, תן לי פיסת נייר, לקח פיסת נייר, הוציא את העת, והוא אומר, הילד הזה ודאי שונא אותנו, הוא שונא אותנו על כך שאנחנו גוזלים אותך ממנו, לכל כך הרבה, והוא כתב, Dear Omer, please forgive us for taking your grandpa away. חמוד ביותר הסיפור הזה. ולקחתי את הנייר הזה, ונכדי עומר, שהיום בכיתה ג', על מיטתו, ממוסגל. מה הוא אומר על זה? גאה מאוד, תלוי. אבל תחשוב על מנהל העולם. תחשוב על נשיא ארצות הברית, בעיצומה של מלחמה בעיראק, שיודע לזכור נכדו של פקיד לא חשוב. אתה מספר שאריק האנגלית שלו הייתה, הוא הבין הכל היטב וגם דיבר בסדר, אבל זה לא היה שיא כישוריו. לא. וגם לא שמע הכי טוב בעולם, בעיקר כשהוא היה במתח. הוא לא שמע, זאת אומרת, הוא התקשה בשמיעה כשהוא היה במתח, או באזור שיש בו רעש רקע, למשל בטיסה. חום זה הוא היה צריך, הוא לא רצה להחליט במהירויות, הוא רצה להחליט אחרי הכנה, ולפעמים בשיחות כאלה אתה צריך להגיד מהר. נכון. ואתה ישבת על ידו, ומה קרה? אני ישבתי על ידו, הוא כמובן ניהל את השיחה. מה שעצבן הרבה אנשים, שדווקא אותך הרי קושי ועל ידו, הם רצו. כן, אבל הוא הרגיש נוח על ידי, אני אומר את זה ללא שמץ של צניעות. זה 20 שנה של עבודה משותפת, ידענו לקרוא את זה, את זה, אפילו לא בקריצות. הוא הרגיש מאוד נוח על ידי, ואני מאוד גאה על כך. והוא היה יושב, הוא היה מנהל את השיחה, הוא הבין כל מילה, אבל כיוון שהוא היה איש אחראי ופדנט, הוא לא התבייש לפעמים לפנות אליי בעברית ולומר לי איך אני אומר להם כך וכך, ואני אומר. ולעיתים, כשהנושא
היה למשל בתחום טיפולי, וכמו שאמרתי, חלק מהנושאים היו לחלוטין בתחום טיפולי, כשזה היה בעיקר ברמות היותר טכניות, הוא היה אומר למערכים, אני מציע שדובי, הוא היה קורא לי דובי, יסביר לכם, הוא מטפל בזה, בלי שמץ של, אתה יודע, אגו. שמץ של אגו, ואני הייתי מסביר את הדברים, והוא היה מקשיב, הוא תמיד אחר כך היה אומר לי בחיוך, תמיד שהיינו יוצאים, תראה, צריך טוב טוב להקשיב, כן, מה שאתה אומר, הכל בחיוך רחב, שאלו, אם לשנייה, להקשיב, כן? אם להקשיב. לשנייה אני אפסיק להקשיב, אתה עלול למסור שטחי מולדת, אבל... כן, מה הוא עוד הניח שאתה הרבה יותר יונה ממנו. כן, אבל זה נורא, מה שאחד המאפיינים, וגם לזה ניסיתי לתת ביטוי בסביב, זה החוסר המוחלט של אגו מקצועי, להבדיל מאגו, אי אפשר להיות ראש ממשלה בישראל ללא אגו ענק. הדבר העיקרי שהשגתם היה מה? אתה, המכתב? לא, יצחק. הדבר העיקרי שעשינו הוא התהליך שבו אריאל שרון התמנה לראש ממשלה בשיא האינטיפאדה, ראשית 2002, להזכירה את מרץ השחור עם 150 ההרוגים, וב-2006, לצערי שנפלה במחלה, מסרנו לממשלה לאחר מכן, שקט, יציבות, טרור שנעלם, רשות פלסטינית ללא ערפת, אני לא מדבר, לא נגענו בו, ישראל אין שום... לא היה שום תכנון מצד הרגשם לרוב את ערפת? לא טרחנו, בגלל שהרגנו אותו מדינית. אחר כך הוא עזר, מה אתה מספר שם על הסוף של ערפת שהוא... שכאשר הוא חלה מאוד, והם פנו הפלסטינים וביקשו רשות, לאפשר לו לצאת לצרפת, והיו לזה התנגדויות כאלה ואחרות בצבא. אריק בלי היסוס אפשר לו לצאת לצרפת, והוא מת שם במקום למות במוקטה, ונחסכה מאיתנו ה... הוא ישר אחרי היסוס, בגלל שהמידע שהיה בידינו אז הצביע על כך שהאיש איננו חולה, אלא הוא סובל. בכל זאת, המכתב הזה, מכתב הנשיא, היה ברייקטרו גדול בכל זאת. מכתב הנשיא היה ברייקטרו גדול. כיוון שהוא הכיר בכמה דברים שאמריקה עד אז לא הכירה בהם. מכתב הנשיא הכיר בזכותה של ישראל להותיר תחת ידה את גושי ההתיישבות הגדולים, ובעיקר, זה פעם ראשונה שארצות הברית אמרה בצורה חדה ונחרצת, כי ביום שבו תקום מדינה פלסטינית, הפליטים הפלסטינים יישבו במדינה הפלסטינית ולא במדינת ישראל. לראשונה שארצות הברית הודיעה בעצם על כך שאין לדידה זכות שיבה. אתה בהקשר הזה מתייחס במידה מסוימת של ביקורת, אפילו בנניח באירוניה, למה שידוע בשם החווה, יועצי החווה, אנשי החווה, שלא ממש נטו לאשר בהתחלה כמה מהדברים שהוא רצה לעשות עם האמריקאים ושאתה תמכת בהם. היו לנו לפעמים במסגרת צוות החווה חילוקי דעות מאוד חריפים. אני רוצה לומר ולהבהיר בצורה... אתה לא אוהב יועצים חיצוניים כאלה, נכון? לא, בשום אופן אין לי שום בעיה עם יועצים חיצוניים, אני מיד אסביר את זה. צוות החווה היה מורכב מקבוצת אנשים שהלכה איתו דרך ארוכה, שאהבה אותו, שהייתה דיסקרטית ונאמנה ומסורה. אין סופרלטיב שאני לא יכול לומר לזכותם. אלא מה? כשאתה בא לדון בעניינים מדיניים, בנושאים המדיניים, בעוד שאני נוכח בכל הישיבות ורואה את כל החומרים וקורא את כל הדוחות המודיעיניים ופוגש את נציגי השב"כ והמוסד והצבא, החברים האחרים אינם מכירים את הדברים הללו. ולפעמים בבחינות הללו הדיון היה קשה, גם התפתח לכיוונים לא נכונים, שנובעים פשוט מההתמצאות, מהתשתית. גם לבנים הייתה השפעה? לבנים הייתה השפעה כל הזמן, אבל אריק עצמו, זאת חציבות, אני גם את זה כותב בספר, שלפעמים ביקש ממני שנושאים מסוימים, שהם מדיניים במהותם, אין טעם להעלות אותם בצוות החווה, הוא היה אומר, אלה אנשים, אלה חברים נפלאים, אבל הם לא מכירים את החומרים, הם לא מכירים את הדוחות, וממילא חוות דעתם בעניין הזה, היא לא יכולה להיות שלמה, אבל זה בשום אופן לא היה על רקע של ריב או של תחרות, אלא של, נקרא לזה, מתחים שנוצרים בגלל נקודות מוצא שונות של אינפורמציה או קבלת החלטות.
אתה מתאר, דובי וייסלס, הרבה תכונות באישיותו של ארי שרון שהן מעוררות חיבה, הייתי אומר. עבודת מטה מסודרת, הפנקס המפורסם שלו, הכניסה הזאת לפרטים שהזכרנו, לא אהב במיוחד סמולטוק, אבל כן אהב גם בדיחות וגם רכילות, מאוד, נכון? מאוד. ואינו ענייני האוכל, אוכל פשוט, בגדים פשוטים, כל... חווה, כל הדברים האלה. השגרו את הספר, לא, ספורט לא עניין אותו, מה? והוא גם לא דיבר על ספורט. אני לא זוכר פעם אחת שהוא הזכיר לו ספורט, מכוניות לא עניינו אותו. את אומרת, ההוויה הישראלית של הג'יפים, מכוניות לא עניינה אותו, סרטים לא זו שעניין. דווקא עומרי נוסע בג'יפ, לא? כן, אבל גם, גם, גם הילדים לא שקועים בהוויות, בהוויות העולם הזה מן הסוג הזה. הוא חי חיים, הביטוי סגפניים הוא לא מתאים, אבל מאוד מאוד צנועים. הרגלי הבילוי שלו היו מאוד מאוד צנועים. הוא לא היה מתרועע, הוא לא היה מתמנגל. אתה יודע, לקראת הסוף אני מתאר, כיוון שאולי אחת התכונות הבולטות ביותר אצלו היה חוסר הרצון להכביד, שנאה להיות לתורך. הוא היה מבטל אירוע חברתי אחד אחרי השני, משום שהוא לא רצה להטריח את המבטחים, הוא לא רצה לגרום את הבלגן העצום שכרוך בהופעת הגדוד של 60 מבטחים בשכונה או ברחוב במקום מגורם, את הבדיקות של האורחים. לקראת... בתקופה האחרונה, גם כשהוא היה נאתר לאירוע חברתי, אני זוכר מקרה של איזשהו אירוע משפחתי של אחד האנשים היותר ידועים במשק, שהוא הוזמן אליו בשבת אחרי צהריים, בשבת בבוקר הוא התקשר אליי, הוא אומר, תלפן, תתנצל בשמי, אני לא רוצה לבוא. אמרתי לו, אתה חייב לבוא, הבטחנו, זה גם איש חשוב. הוא אומר, תראה, תראה המבטחים שלי, הוא אומר, זה כולם מילואים ניקים. גם ככה אני משגע אותם כל השבוע. עכשיו צריך להתחיל להזעיק אותם מהבית. אני לא רוצה, הוא אומר, אני פשוט לא רוצה. כמו שאני מספר בספר שהיינו מגיעים לבירה אירופאית, הוא נכנס לחדרו במלון. פעם אחת ברומא התברר, הוא ביקש לטייל בעיר אחרי שלא היה שם עשרות שנים. כשהסתבר לו שטיול ברומא, ואני מדבר על טיול ממונה ברומא, כרוך. בסגירת כל הכבישים המצטלבים עם מסלול הנסיעה והמשמעות לפקק שזהו, במקום הוא ביטל אותו. תגיד לי, שמה, זה הכל דבר תכונות נחמדות מאוד, ואתה לא טיפה מאוהב באריק שרון? תראה, שמה, כשכותבים על מישהו ועוד אני... מבט אישי, לפעמים קורה שמתאהבים. קודם כל אני... שמה, אתה יודע כמה השמצות אפשר גם להשמיץ את אריק? קודם כל... כלומר, כל מה שאמרו שהוא שקרן, וכל הדברים האלה, זה לא קיים, לא היה קיים בכלל. קודם כל, אני מאוהב... לא שקרן, אני קודם לא... כל מאוהב באריק שרון, ואני מבקש למחות על הביטוי טיפה. אני מאוהב הרבה באריק שרון. שנית, אני טרחתי להגדיר את הספר... זה לא נכון שבן גוריון חשב לא, ש... לא, אני אסביר את זה. אני טרחתי להגדיר את הספר כמבט אישי, על מנת להסיר כל ספק או טעות. זה לא מתיימר להיות תיאור היסטורי, זה לא מתיימר להיות... אבל תשמח אם יהיו פוטנוטס באיזה ספרי מחקר. כן, בהחלט, אבל זה באמת ראייה מאוד אישית, ואת האיש הזה בדרך כלל אנשים או שמאוד אהבו אותו... שמאוד שנאו אותו. אי אפשר לא היה, ענייני הבלופים לא... אני את זה דווקא מתאר בספרי, איך הוא היה מטריף אותנו בוועדת החקירה, שבמסמכים שהגשנו, שכל מילה תבדק, ואם זה כחול כהה, אז שלא יירשם כחול, ואם כתבנו זה שחור, הוא אומר, זה לא שחור, זה אפור כהה. אז תמיד, אז תראה, אני... בחקירות אתה עוסק, החקירות של השנים כן. האחרונות, אבל לא הרבה, הייתי אומר, יחסי. תראה, שלו, של הילדים שלו. אני אסביר. קודם כל, החקירות של הילדים לא כל כך נוגעות, נגעו בו. בכל זאת. את החקירות שעסקו בו, אני מתאר, אחת מהן, ניסיתי בלגלוג ככל הניתן, כמיטב כישרוני הדל, בסיפור של יאנוש בנגל, שזה בעיניי פחות או יותר פרסה ולא חקירה. החקירות האחרות תיארתי באותו משקל ואותו פרופורציה, שצריך להעניק להם בסיפור החיים המופלא הזה. הלו, אנחנו עוסקים באיש שבגיל 17 היה לממקף בהגנה, ובגיל 78-79 היה לראש, זאת אומרת, כלראש ממשלת ישראל,
החקירות לא ראויות בתוך הספקטרום המופלא של המעשים הענקיים האלה ליותר ממה שאני יחסתי להם. איך אתה מקבל את העובדה שהוא בסופו של דבר הוחלט על ידי הילדים שלו להשאיר אותו כמו שהוא היום ולא לנתק מכשירים? תראה, וכך... יש פה אי הבנה, אולי אני רוצה הזדמנות טובה להדביר. הוא לא מחובר למכשירים, הילדים שלו לא החליטו דבר, הוא חי, הוא נושם עצמונית, כל הפעילויות, כל מערכות גופו מתפקדות, ככל שהם יכולים לתפקד זה חסר הכרה, זאת אומרת, ההזנה היא מלאכותית. הוא לא מונשם, הוא לא נתמך על די מכשירים. אתה בא לשם לפעמים? אני אינני מגיע לשם לפעמים, משום שהכניסה לחדרו היא בין בלתי אפשרית לבלתי רצויה. מחמת סכנת ההידבקות, אז הרופאים מעדיפים לצמצם ככל הניתן בביקורים, ולמעט באמת בני המשפחה מעטים מאוד נכנסים, מה גם והאיש חסר הכרה. אבל צריך להבין, זה לא קשור בילדים. כדי לסיים את חייו, צריך לעשות איזשהו מעשה מכוון, ואיש לא מעלה על דעתו לעשות. מה קורה איתך היום, דובי וייס גלאס? אתה לא חזרת לגמרי למשרד. לא, לא חזרתי לגמרי למשרד. אני היום עובד כיועץ למשרד פרקליטים גדול בוושינגטון. נו, התאמנת בעסק של טיים לעבוד עם פרקליטים אמריקאים. כן, בהחלט. זאת הייתה טירונות מדהימה. הקדשת לזה חלק... זה משרד אחד הגדולים בארצות הברית. זה משרד שבזמנו היה... גולד, איך קוראים? שי אנד גולד. גולד, כן. והיה משרד השני בגודלו בארצות הברית, אז אני מדבר איתך שנת 83, 450 פרקליטים. מילטון גולד עצמו, היה אז בן 75, מן הפרקליטים המובילים בארצות הברית. אז באיזה תחומים אתה מייעץ להם? אני רק רוצה להקדיש מילה אחת לגולד, שכשאל אותו עיתונאי מן הניו יורק טיימס, מדוע הוא מנהל את המשפט הזה בחינם. אז הוא אמר שהוא בימי חלדו כבר ראה הרבה שקרים שהופכים להיסטוריה. הוא היה ממוצא יהודי גרמני. הוא אומר, ואני רואה איך הצאצאים שלנו ילכו לספר ההיסטוריה, יוציאו את הספר ויקראו שם ששר ביטחון יהודי וישראלי הורה על טבח במחנות. הוא אומר, and next to the name there will be an asterisk. זאת אומרת, ליד השם יהיה כוכבון שמפנה להערת שוליים האומרת, ראה טיים מגזין מיום כך וכך. מה אתה עושה שם? הוא אומר, ותפקידי בהיסטוריה is to erase the asterisk. זה למחוק את הכוכבים. אני היום יועץ לפירמה אמריקאית גדולה שעוסקת בעצם בנושאים של קשרי ממשל או government advocacy בכל העולם. אני מקווה שאתה הפסקת להגן על אנשים שטוענים שעיתונים הוציאו עליהם דיבה, כי אתה עסקת בזה בלי סוף. וזה בסוף, אתה יודע, יחליש את העיתונים, גם ככה מצבם לא טוב. אני היום כבר אינני עוסק. אתה כבר לא עוסק בזה. יש לך עוד געגועים לחזור פעם לעמדת ההשפעה הזאת? לא, לא. אתה יודע, העמדת ההשפעה הזאת, כמו שאתה אומר, זה לא דרך החיים הנורמלית. זאת אומרת, עבורי זה היה אין מסע אל עולם מופלא שנעשה הכל עבורו, בזכותו ולמענו, ולצערי ברגע שהוא איננו זה הפסיק. חזרתי לחיים נורמליים. וחשוב לך מאוד שאתה משאיר ספר בכל זאת? שמע, ספרים, הנצח הוא תמיד יחסי, וכל אחד לפי דרגתו, אבל... המון, המון נכתב על שרון, על ידי היסטוריונים, על ידי ביוגרפים, על ידי הבן שלו שכתב עבודה מקיפה מעניינת מאוד. ולא היה ביניכם עימות? לא, על... לא. כי יוצאתם את זה באותה שנה, פחות כן, או יותר. כן, אבל זה שהספרו של גלעד יצא בעיקר בארצות הברית עבור הקורא האמריקאי. הוא תואר מכל מיני היבטים שאני קטונתי מלחזור לעסוק בהם. התרומה שלי הייתה יכולה, זאת ההתבוננות המאוד אישית. אישית. הראייה שלו בכעסו ובצערו ובשמחתו. מי ואולי, אני מספר שם שפעם אחת הוא ביקש, זאת אומרת, הוא הורה לבטל ביקור שהיה לנו בחיל הים. צלצלתי לו בחצות על פי פניית מפקד חיל הים ואמרתי לו, אריק, אי אפשר לבטל את הביקור הזה. הוא אמר לי, אנחנו נבטל את הביקור, אני חייב את היום למחרת להתייעצויות פוליטיות, זה אחרי שמשבר שס. חזרתי והפצרתי והוא בשלו, אין לנו זמן, תתנצל, אנחנו לא יכולים לנסוע לשם. בסופו של יום, כשנסענו, בתום הביקור המופלא הזה, הוא אומר לי בדרך, בצחוק, איך יכולת לרצות לבטל את הביקור הזה? אמרתי לו, אני מצטער, טעות בשיקול דעת. ואז הוא הרצין, מאוד הרצין,
ואמר, תראה, אנחנו מכירים הרבה שנים, אבל יש לי בקשה אחת, תמיד לחזור ולהזכירה, אף פעם אל תוותר לי, אף פעם אל תוותרו לי. ותמיד, אם אני צריך למצות, כן, במילים אחד, את הגדולה שלו, כאדם, כמנהיג, כמנהל, כמורה חבר, זה מי שביקש מאלה סביבו לא לוותר לו. במין הכרה מופלאה של מה שטוב בו, מה שפחות טוב בו, במין סרטוט מאוד מדויק של מגבלות היכולת. כך היה. דובייס גלאס, תודה רבה. תודה לכם ולילה טוב למאזינים. בין שישי לשבת, שיחה בשניים בין יצחק לבני לבין עורך הדין דובי וייסגלס. ערכה שוש שוסטר, ביצוע טכני משה סופוז'ניקוב. אפשר להאזין לתוכנית גם באינטרנט, עדיין באינטרנט www.iba.org.il. לאחר חדשות חצות, אתם מוזמנים לשישי אישי עם משה תימור.